שמי דליה, אני מוזיאון יעקב אגם. היום נחווה יחד יצירה יפה, יצירה שמשתנה, יצירה קינטית, תפילה יהודית חזותית של האומן יעקב אגם, יליד העיר ראשון לציון. בואו נתחיל ונתבונן ביצירה. היצירה מתחילה בפסים לרוחב, 2 פסים לבנים, ובמרכזה ריבועים של צבעים חמים, צבעים קרים. כשאנחנו מתבוננים על יצירה, היצירה נראית כמו טלית שמונחת על שולחן. כשאנחנו מתבוננים על תפילין של ראש ויד מלמעלה, אנחנו רואים שזה ריבוע בתוך ריבוע בתוך ריבוע, כמו הריבועים של יעקב אגם. וכעת, בשביל לחוות את היצירה, אנחנו נתחיל לנוע 180 מעלות. בואו נזוז לאט לאט. במקום שהיו הצבעים החמים, מתגלה לנו מגן דוד. מעבר, בצבעים הקרים, אנחנו רואים את המנורה, מנורת בית המקדש, 7 קנים לה. טלית שדיברנו עליה נפתחה, אנחנו רואים את הגדילים למטה, צבעוניים וגם למעלה. נמשיך הלאה לנוע אל מרכז היצירה. יש לנו כמו פס לבן, כמו סימניה לבנה במרכז, ו2 מגיני דוד שלמים. אנחנו מתקדמים, אנחנו רואים שהיצירה השתנתה. איפה שהיה לנו מגן דוד, יש לנו את המנורה, ואיפה שהייתה המנורה, יש את המגן דוד. נמשיך עוד הלאה עוד טיפה, שאנחנו מגיעים לסוף היצירה. שוב, הפסים לרוחב הלבנים של הטלית, ובתוכו הצבעים החמים והצבעים הקרים. אנחנו יכולים להתבונן ולראות שהתחלנו עם צבעים חמים, ואנחנו מסיימים עם הצבעים החמים. שלום לכם. סדנת יצירה בהשראת תפילה יהודית חזותית של יעקב אגם. החומרים הדרושים: 2 דפי A4, דבק סטיק, מספריים, טושים בגוונים שונים ועיפרון. לוקחים דף אחד ומקפלים לרוחבו לחצי. מקפלים שוב לרוחב לחצי. קיבלנו דף מחולק ל4 חלקים. כעת נגזור לפי קווי הקיפול. קיבלנו 4 רצועות נייר. על 2 מהן מציירים בעיפרון מגן דוד. על 2 הרצועות האחרות מציירים בעיפרון מנורה. עכשיו נצבע מגן דוד אחד בצבעים קרים, כמו כחול, תכלת, ירוק, ונצבע את מגן הדוד השני בצבעים חמים, כמו כתום, חום, צהוב ואדום. צובעים מנורה אחת בצבעים קרים, ואת המנורה השנייה בצבעים חמים. מקפלים כל ציור לחצי לאורך, ואחר כך שוב מקפלים לאורך. מקבלים חלוקה ל4 חלקים ארוכים. גוזרים כל ציור לפי סימני הקיפול, ומסדרים על השולחן בסדר הנכון. לוקחים את הדף הלבן השני ומקפלים לרוחבו בצורת מניפה. עכשיו נתחיל להדביק את הרצועות המצוירות שגזרנו על המניפה הלבנה. בוחרים רצועה לפי הסדר ומדביקים לסירוגין. רצועה מציור אחד ורצועה מציור שני. מגן דוד ומנורה. מדביקים בהמשך המניפה את 2 הציורים הגזורים הנותרים בשיטה שהתחלנו לסירוגין. מנורה שנייה ומגן דוד שני. לוקחים את הדף ומקפלים לרוחבו בצורת מניפה.
לבסוף קיבלנו יצירה פולימורפית שמכל צד רואים בה מגן דוד ומנורה שמחליפים צד וצבע. בדומה ליצירה של יעקב אגם, תפילה יהודית חזותית.